אני רוצה למסור מפה ברשותך הודעה לחבר הכנסת בני גנץ, לחבר הכנסת השר בני גנץ, השר דרעי, יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר, השר אמסלם. אני רוצה להודיע לכל האנשים המכובדים האלה, תפקיד יושב ראש האופוזיציה תפוס. אני מבין שאתם כל היום באים הנה ומסבירים כמה הממשלה הזו גרועה. אני רוצה להזכיר לכם, זה הג'וב שלי. ואני לא מוכן להעביר לכם אותו, ואני לא מוכן שאתם גם תשבו בממשלה וגם תיהנו מהזכויות של יושב ראש האופוזיציה. כל עוד אני ראש האופוזיציה, אני מבקש להשאיר לי להסביר כמה זו הממשלה הגרועה והמטורללת ביותר במדינה, בתולדות המדינה. אני לא זקוק לשום עזרה, אני מסתדר מצוין. תפסיקו כל הזמן להסביר לציבור שאתם חברים בממשלה גרועה. הוא שם לב לבד, הוא יודע את זה, ואני לא זקוק לשום סיוע בתפקידי. תודה רבה.